אהלן, שלום לכולם. היום נרצה לעסוק באיזו דילמה ככה מחיינו, ולנסות לפתור את הספק ולענות עליה על ידי מקורות מהגמרא. אז המקרה הוא כזה, כמדי יום ביומו, הפועלים של אתר הבנייה רצו לחזור הביתה במיניבוסים שהעמידו לרשותם. אלא שמה, שאחד המיניבוסים, המיניבוס השני, מתברר שהוא מתעכב בחצי שעה אחרי המיניבוס הראשון. אז כמובן שכל הפועלים, כן, רצו להגיע במיניבוס הראשון, הם ככה נדחפו וזה, וחמישה הצליחו להתפלח פנימה בלי שהנהג ישים לב, ואומנם נושאים חריגים מעל המותר, אבל הצליחו איכשהו. טוב, בקיצור, מתחילים בנסיעה, ואז מה קורה? עוצר אותם שוטר. עוצר אותם שוטר, ובאמת נותן לנהג דוח של 500 שקל על כמות נושאים מעל המותר, ומתעוררת שאלה בין הנושאים החריגים עצמם, מי צריך לשלם את הדוח? האם רק הראשון שעלה למיניבוס, או שכל החמישה, והם ככה מתווכחים ביניהם וזה, ולא מצליחים להגיע לעמק השווה. אז בואו ננסה לפתור את ה... אז אתה רוצה שנגיע, יוסף, אה? כן. טוב, אז בואו ננסה להגיע אל עמק השווה, ובואו ננסה לראות איזושהי סוגיה, וממנה ננסה לראות, הנה, האמת, אנחנו נראה, יש פה בעצם מצב שהראשון נכנס, אופ, לכאורה הוא כבר גרם נזק, הוא כבר אומר, נכון? עכשיו בא עוד, אז אם כולם, רק, אז בואו נראה מצב דומה, זה לא יהיה זה כמובן ברפורטים, זה יהיה במשהו אחר, בואו נראה בבור, כן? בואו נראה בבור. הגמרא אומרת ככה, קרא את הגמרא. החופר בור תשעה, ובא אחר וישלימו לעשרה, האחרון חייב. יפה, אז הנה לכאורה יש לנו תשובה ברורה. צודקים האחרונים, צודק, רק האחרון חייב, הפוך, לא ראשון, רק האחרון. אבל זה לא פשוט. למה זה לא פשוט? כי בעצם צריך להבהיר איזשהו עולם של מושגים. של הבורות. הזאת, או של הבורות, יפה. אז מה זה הבורות? על מה אתה מתכוון? כי יש לנו בעצם שני סוגים של בורות. יש לנו בור של תשעה טפחים, שהוא בעצם יכול להזיק, ובור של עשרה טפחים, שהוא יכול להרוג. להרוג, הנה, אתם רואים את הפרה החמודה הזאת, אם היא נופלת לתשעה, אז היא יכולה לשבור את הרגל. אבל למות, זה כבר צריך להיות בור, מי עשרה ומעלה. ואז יוצא שבעצם זה שחפר תשעה לא עשה כלום. מה הוא עשה? שום דבר. עכשיו עשרה, עשרה. בואו ונראה. כי זה נוכל להבין עוד משהו. בואו נראה את הגמרא. אתה אמרת לי, יוסף קודם, ברור לך, האחרון חייב. קרא את הברייתא הזאת, בוא נראה, תניא. החופר בור תשעה, ובא אחר וישלימו לעשרה, אז הנה יש לנו פה מחלוקת, תנא קמא אומר האחרון חייב, ורבי אומר, אחר אחרון למיטה, אחר שניים לנזיקין. זאת אומרת, כשמדובר בנזיקין, הנה אתם יכולים להסתכל בטבלה, אתם רואים, כשמדובר שור נזעק, אז מה, יש מחלוקת, תנא קמא אומר, כולם מתחלקים, רבי אומר, לא, רק האחרון. אומרת הגמרא, לא, לא, זה לא סותר בכלל. שם שמענו תשעה ועשרה זה למיטה, ופה אתם רואים במיטה, הם מודים שהאחרון. ולמה באמת בתשעה, אחד ישנים את העשרה, למה רק האחרון? כי הראשון כי בעצם... הוא לא עשה כלום, הוא רק עשה... יכול כמו שאני אכפור בור של 2 סנטימטר. אני אתחייב, אם הוא יכול להרום. לא, לא עשה כלום. הראשון לא עשה, אז כשהראשון לא עשה כלום, ודאי שהשני. אבל כששניהם עשו משהו בנזק, אז אני אומר שפה נחלק, הנה נראה דוגמה, למשל אפילו למיטה, קרא את הברייתא. הנה, תנו רבנן, אחד החופר בור עשרה, ובא אחר וישלימה ל-20, ובא אחר וישלימה ל-30, כולם חייבים. יפה, ולמה פה כולם חייבים? כי כל אחד מה? עשה בעצם שיעור של עשרה. עשרה, זה לא כמו המקרה הראשון. אז ממילא אנחנו רואים שככה, מה המקרה הראשון? אחד עשה תשעה. מה זה תשעה? תשעה זה כלום. בא שני עשה עשרה, הוא עשה את הנזק. אז הראשון בעצם לא שותף בנזק. הוא לא צריך שלב רק אחרון. אבל כשכולם שותפים בנזק, זה עושה נזק, זה עושה נזק, זה עושה נזק, אז לא יכול לבוא השלישי ולהגיד לראשון, היה כבר בור פה עם נזק, מה אתה רוצה ממני? אני הוספתי, אז מה הוספתי? אבל היה נזק. מה קשה לך על זה, יוסף? רגע, אז רגע, אם אני אומר, ראשון הנזק, גם השני חייב. מה אתה אומר על זה? זה נראה לך? אבל נגיד, מה, אם מישהו עושה, חופר בור של 100 טפחים, ובא מישהו עושה עוד סנטימטר, מה, הוא חייב? יפה, זאת אומרת, אתה חושב שזו שאלה טובה? אתה יודע מי שואל את השאלה הזאת? תוספות שואל את השאלה הזאת. זאת אומרת, רגע, רגע, אמרנו, אם הראשון עשה נזק, אז גם השני, מה זה, מה הולך? אז כולם שותפים? מה, אם הראשון עשה, כמו שאמרת, 100, מה? הראשון הדליק בעירה, והשני הוסיף כיסם, מה גם הוא יהיה חייב? אומרת עושות לא, הם מתחלקים בתנאי
שגם השני עשה נזק משמעותי בפני עצמו. אם הוא עושה את זה לבד, הוא היה חייב, יוצא. שכדי שנחלק את הנזק צריך להיות שני תנאים. גם הראשון עשה נזק בפני עצמו. וגם האחרים עשו נזק בפני עצמם. מה במקרה שלנו? בואו נחזור לעשרות VIP. אז הנה, אז במקרה שלנו בעצם, כל אחד מהם הוא לכאורה נזק בפני עצמו. כי גם אם השני, השלישי או הרביעי היה בא בפני עצמו, אז עדיין היה דוח היה נרשם. אז מי יוצא לקרוא? אז מה יהיה הדין? אז לכאורה, כולם חייבים. יהיה כזה. להתחלק בין. כולם חייבים. אז הנה, למדנו מדברי הגמרא, שנכתבה לפני 2000 שנה, מה יהיה הדין ברפורטים, ומתפלחים, גם, לא רק בימים ההם, גם הזמן הזה. תודה רבה. תודה לכם.